במסגרת מרתון תל אביב שיתקיים מחר, ישתתף ארגון יוניסף מסלול חברתי, בו עמותות רצות ומגייסות תרומות בחסות העירייה וגם המרתון. יוניסף ארגון שנחשף בעבר כי הוא מממן ארגונים שפועלים להחרמת ישראל. שלום לכתבתנו טל מאיר. ערב טוב. ואני מניח שמי שנרשם למרתון מבעוד מועד, לא בטוח שהוא ישמח על כך שכספו יכול ללכת לארגון מהסוג הזה. כן, אני מסכימה איתך. סביר להניח שמרבית הרצים במרתון לא מודעים שבמסלול החברתי שבו משתתפות עמותות לצורך גיוס כספים, משתתפת עמותה כמו יוניסף, אותה עמותה שהיא שלוחה של הארגון הלאומי לקידום זכויות הילדים באום, אותו ארגון כמו שציינת שמעביר כספים לחרמות על ישראל, שמקדמת הכנסת צהל לרשימה השחורה של האום, כמו ארגונים כמו דאש למשל. כן. לעומת זאת יש ארגון ועמותות שכן רצו להשתתף במרתון תל אביב, אך נענו בשלימה. תני לי לנחש, שהן יותר מזוהות עם הצד הימני של המפה. אתה אמרת, אבל בוא תשמע שיחה שהגיעה אליהם. אוקיי, בואי נשמע. פתחנו את המרתון, סמסונג תל אביב, פתחנו אותו לכל העמותות באשר הן. אבל האג'נדה שלכם היא אג'נדה פוליטית. אנחנו לא נכנסים לפינות האלה של העמותות ש... מקדמות איזשהו דו-שיח פוליטי. טוב, אז לא עשו שיעורי בית בכפיים, או איך שלא קוראים לחברה הזו. הכפיים זאת החברה שמקדמת את המרוצים הללו, אבל הם לא הבינו שיוניסף זאת גם תנועה פוליטית. כנראה הם פספסו את זה בדרך, בהקשר הזה בוא תשמע מה אמר לנו חבר הכנסת עודד פורר. אני לא חושב שמישהו במדינת ישראל שהלב שלו במקום הנכון והראש שלו במקום הנכון יכול לרוץ לצד קבוצה שטוענת שחיילי צה"ל וחיילי דאעש נמצאים באותו מדרג, ולכן אני קורא לכולם שלא להשתתף במרתון כל עוד הקבוצה הזו משתתפת. טוב, ספק אם מרצי המרתון באמת מבינים לאן כספם הולך. טל, אולי אחד הדברים היותר מעניינים בסיפור הזה, שאת מספרת כאן את הדבר הזה לראשונה, אני חושב שבכלל יוניסף עצמם לא חשבו שתבוא אליהם מתקפה מהצד. אני מניח שלקחת את חלק מהעניין הזה גם תגובות. מה אומרים? כן, אז אנחנו פנינו לעיריית תל אביב שאחראית על מרתון תל אביב, ולא קיבלנו תגובה. לעומת זאת, מהשרה מירי רגב כן קיבלנו תגובה, וזה מה שהיא אמרה. שרת התרבות והספורט הנחתה את מנכ"ל משרדה לבדוק את הסוגיה המדוברת. השרה רגב רואה בחומרה את ההשתתפות של ארגון יוניסף במרתון תל אביב, והנחתה לשנות את הנהלים במשרד התרבות והספורט, ומעטה לא יינתן כל סיוע לאירועים השונים, מבלי שיחשפו שמות כלל הגופים התומכים באירוע. וזה צריך לומר, קורה, זאת אומרת, את בעצם מפנה את תשומת ליבם של אנשי משרד התרבות והספורט לסיפור הזה. חשוב לציין, זה לא רק אני, זה כל מיני ארגונים, גם ארגון בצלמו שחשף את הנושא הזה, אבל בהחלט לא קיבלנו תגובה מעיריית תל אביב, וזה בהחלט מעלה שאלה קשה בנושא הזה. הסיפור הזה בהחלט מקומם. אני רואה בעינייך כבר את זיקה, את הברק של הכעס. כן, אתה יודע, עיריית תל אביב, כמו עיריית תל אביב, נהנית להיות מישהי, היא גם לא מסתירה את זה והיא גם לא מתנצלת על זה. עיריית תל אביב מנהלת כבר שנים רבות אג'נדה שמאל קיצונית בכל הנוגע לדעותיה למה שקשור לישראל, שלא נדבר על תל אביב, והנה היא פה אפילו לא טורחת לתת תגובה. ואני אגיד לך, למה היא לא טורחת לתת תגובה? אני מוכן להתערב שעיריית תל אביב שמעו בפעם הראשונה את ההקשר ממנה, בפעם הראשונה. אז אני חייבת לחלוק עליך, נועם. עיריית תל אביב יודעת טוב מאוד מה היא עושה, במיוחד העומד בראשה. יש לה אג'נדה מאוד ברורה בכל דבר שהיא עושה, גם במרתון תל אביב. והעובדה שיש ארגון כזה שעושה כל כך הרבה דברים נגד מדינת ישראל ונגד הביטחון שלה, זה לא דבר שחלף על פניו מעיריית תל אביב. ועובדה לכך שארגונים עם סממנים טיפה יותר ימנים או יהודיים, רחמנא ליצלן, לא עברו את הסלקציה של עיריית תל אביב. וגם לא לבד, אגב, חוץ מיוניסף היו גם עוד ארגונים. יש שם ארגונים של הקרן לישראל החדשה, כמו ארגון גישה וארגונים של למען המסתננים, שאיך שלא תסתכל על זה, זאת סוגיה היום מאוד פוליטית בחברה הישראלית, וזה רק אנשים שרצו לסייע למסתננים וארגונים אחרים. אנחנו לא מכירים מה אתם אומרים כאן, שאין בעיה לקבל את הכסף של אותם ארגונים, או לתת להם את הבמה לנסות לגייס כספים באירוע. צריך להגיד, אירוע כמו מרתון תל אביב, אירוע הוא המוני שמביא אלפים לא רק מהארץ, מהעולם. אבל מכניס גם המון כסף לעיריית תל אביב. בוא נדע לאמת, עיריית תל אביב לא תעשה שום דבר שלא מכניס לה מיליונים לקופה שלה. עכשיו, אני רוצה רגע להזכיר מי העומד בראשה ולמה אסור להתפלות. מי שעומד בראשה זה מי שדוגל בלהזריח את המסתננים הבלתי חוקיים. מי שעומד בראש עיריית תל אביב זה מי שהצדיק טרוריסטים מהטרוריסטים המחבלים של שרונה, ואמר שהוא מבין למה הם ביצעו את זה. זה מי שעומד בראש עיריית תל אביב, אז לא להתפלות שמעורבים ארגונים אנטישמים כאלה, אנטי-ישראלים, בתוך מרתון תל אביב. אני תובע. או את מי? אני הייתי תובע, תשמע, אתה לא יכול לעשות איפה ואיפה בכל הנושא של פוליטיקה וחברה. אולי נפתח פה פתח באמת לסוגיה משפטית, שווה גם לנסות להבין את זה. אני בטוח שטל תעקוב אחרי הנושא הזה גם בשבוע הבא.